ערב טוב, אני פרצוף נאה ואתם צופים במהדורה מאוזנת. ונפתח עם בגץ שפסל תיקון לחוק יסוד והוביל לסערה במערכת הפוליטית, עם הפרטים המאוזנים פרשננו הפוליטי, בן של טרוריסט. הפיכה שלטונית. בוא, לא נראה לי שזאת הפיכה שלטונית. ואם אני אגיד את זה בטון מאוהר? אוקיי, זה כבר מעניין, אבל חשבתי שאתה פרשן פוליטי ולא משפטי. ללפיד יש רק 59 מנדטים ואין לו סיכוי להרכיב ממשלה. אוקיי, ולביבי? לביבי יש כבר 59 מנדטים. הוא מרכיב ממשלה עוד שנייה. נשמע הגיוני. וכעת, למען האיזון, אני רוצה לצרף לדיון גם את נציג הליכוד, חבר הכנסת, שקרן בחליפה. הפיכה שלטונית! לא, זה כבר נשמע מפחיד. לא אמין, אבל... מפחיד. אם בג"ץ ימשיכו לפסול חוקים, אני אעשה את מה שאבא שלי עשה. אני עלה. תכתוב טור חריף בנושא. כן, כי בזה הוא ידוע, במאמרים שלו. כן. וכעת, לשם האיזון, נפנה לפרשן השמאלני שלנו, מושחת לשעבר. למי אני מוציא חשבונית? ואנחנו עוברים עכשיו למסיבת העיתונאים של ראשי הקהילה החרדית, בעקבות הדרישה להקים ועדת חקירה לאסון מירון. וטוב שהדברים האלו נאמרו. השבוע חודשו המגעים להקמת ממשלה, מצטרף לפאנל עורך העיתון ביבי בבקשה תאהב אותי, שלום ליחצני מבטא. אין ברירה, חייבים ללכת לבחירות. זווית מעניינת, אבל אולי יש דרך לאחת המפלגות להקים ממשלה? לא. מאוד קיוויתי שכן. באמת? לא, לא, אני לא פה בשביל לרצות דברים, אני כאן כדי להיראות טוב בחליפה. ואתה עושה את זה מצוין, אה? מישהו פה מנסה להרוויח עוד זמן מסך, אה? מה? מי זה? זמן מסך פה זה רק שלי, אה? לא, לא חשוב. בן של טרוריסט, תרצה להוסיף דעה מאוזנת? אין מנוס מבחירות. מה זה? מה אתה מחזיק שם? פו. נשבע שהוא לא החזיק כלום. אולי אתה מתבלבל עם בן של טרוריסט השני? לא, אני בטוח שהחזקת משהו. אה, יש לתקשורת הרבה דעות קדומות עליי. אני מבטיח לך שלי אין שום דעות. לי יש המון דעות! וכדי שיהיה לך על מי לצעוק אותן במשך 10 דקות ללא הפרעה, נחזור לפרשן השמאלני שלנו. אני חושב ההפך. תודה רבה. מיד נפנה לכתבת הצרכנות שלנו, פרזנטורית עם תעודת עיתונאי, אבל לפני כן ניתוח פוליטי נוסף מבן של טרוריסט.